My name is Daniel Sasson. In Iraq, Riyadh is Sasson Muallim. I am and my wife, we are very happy see you again Thank in you. my house. I born in Diwania, Iraq. And then we are going to the Baghdad to live. And return. After 5 years, we can come living in Diwania again. And from Diwania, we are coming Israel in 1951. 1951. חודש לפני הפרהוד, היו מהומות, ואנחנו נסענו לדיווניה, על מנת לברוח מהפרהוד עצמו, ומצאנו שהבית של הסבא, אספו את כל היהודים, והפך להיות הגטו, מפני שהבית של הסבא זה היה הבית הכי גדול בעיר. 750 מטר בנו. וכמה אנשים? היו 600 יהודים ו70 שבאו מבגדד ומערים אחרות. היינו בגטו מהראשון לחמישי עד 31 לחמישי 1944. בפנים הגטו ודאי שהיו החיים די קשים. היה רעב והמשטרה הסתובבו עם רובים וכידונים, כידון is knife with the gun. And very hard this 1 month. כל היהודים הלכו לעבודה ויצאו בשעה 7 בבוקר וחזרו ב7 בערב. איזה עבודה? עבודה, הלכו להשקות את העצים על גדות הנהר. הנהר היה מפריד בינינו ובין המשפחה של מוסא. זאת אומרת, מהבלקון של הבית שלנו ראינו את הבית שלהם, ומהם היה עניין של 200 מטר. רק הנהר הוא הפריד בינינו לבין הבית שלהם. המשפחה שלהם חלק היו בגטו, והחלק השני הם הלכו אצל הערבי ששמר עליהם עד לסיום של הגטו. עכשיו בגטו הם התכוונו להקים עוד גטאות בין בגדד לבין בסרה בדרום. זאת אומרת, זה לא רק הגטו שלנו, ומאיפה אנחנו ידענו את זה. השוטרים שהיו בתוך הגטו, חלקם היה משבט שהסבא שלי היה שם הבורר כמו שופט. ואז השוטרים גילו לנו בתוך הגטו שעומדים להקים עוד גטאות לכל היהודים בעיראק. ולמזלנו שהמרד רשיד עלי נכשל, ואז הגטו שוחרר. הגטו היה רעב, פחד. הגטו התחלק ל3 חלקים. החלק הקדמי זה היה לגברים, החלק האמצעי היה לנשים והילדים, החלק האחורי היה station for the police. First, one car עם מכונת ירי in outside in the corner. שמר 24 שעות. בפנים היו 2 מעברים. בין החלק של הנשים לבין החלק של הגברים. ישבו שוטרים עם כיסאות, לא נתנו לעבור. אני בתור ילד, אני עברתי כשראיתי אישה בוכה או עצובה או משהו, שאלתי אותה מה את רוצה, ואז אני
העברתי מסר לבעל, אבל השוטר אחר כך שם את הרובה, הוא אומר לי, אסור לך לעבור יותר. אז אני אמרתי לו, זה הבית שלי, אתה לא יכול להגיד לי מה אני צריך לעשות בבית. וואו. אבא שלי פה ואימא שלי כאן. אני רוצה לראות את שניהם. ואז לקח את הרובה ואמר לי, בסדר, תעבור. בלילה אנחנו הרגשנו את הרעב. המשטרה לא הסכימו להכניס את הנפט לבישול. השקים של התפוחי אדמה עמדו ללא בישול. אני הייתי רעב. אני לקחתי תפוחי אדמה ללא בישול ואני אכלתי בלילה. ילדים צעקו, אני רעב. זה היה מין מצב די קשה. עכשיו, אני זוכר את יום השחרור של הגטו. איך קרה השחרור? אני יושן בלילה, ואני חולם. היטלר לוקח אותי על הגב, ליעד בלתי ידוע, למקום שאני לא יודע לאן. ואני מתעורר בבוקר, ואני עולה על הגג, ואני מתחיל להסתכל על הנהר. אני מסתכל על הסירות, אני מסתכל על הדייגים עם הדגים, ואני מסתכל ימינה ושמאלה ואני רואה משהו חסר. פתאום אני רואה שהמכונית של המשטרה, שהייתה 24 שעות בשמירה, לא נמצאת. למה? אני אגיד לך למה. עכשיו, אני ירדתי להגיד להם למטה, להיכנס לגברים, ולהגיד להם שהמכונית של המשטרה לא נמצאת. עוד לא הבנתי שום דבר. עכשיו, אני בא השוטר שיושב, איננו. השוטרים שהיו במעבר, אינם. ואז אנחנו הבנו שהמרד של רשיד עלי אל-קילאני נכשל, נסתיים. Because the British soldiers and the army נכנסו לבגדד, ורשיד עלי ברח. ואז הגטו מסתיים. עכשיו, כשאני באתי ואמרתי להם שהאוטו של המשטרה בחוץ לא נמצא, אז אמרו בסדר, אנחנו בשעה 10 נתאסף ביחד עם הנשים, ואז ב10 התחילו בשירה, קודם כל שמע ישראל, אחר כך שירה מסורתית יהודית, אבל אני הסתכלתי על הפנים שלהם, כולם עם זקן, הבגדים, לא בגדים שהם היו, זה דבר לא אנושי שהיה. וכמה שזה היה כואב להסתכל על המצב ביום השחרור. ואז אמרו כל אחד עכשיו יכול לקחת את הרגליים וללכת הביתה, כי אנחנו יודעים שהמרד של רשיד עלי מסתיים. עכשיו, מה קרה? המשפחה באותו היום, 31 לחודש, החלטנו לנסוע לעיר שמיה. זה 35 קילומטר from Diwania to Shamia. Where my uncle lived in Shamia. הגענו לשמיה, ואני יושב ליד החלום
ואני רוצה לראות. המשפחה אמרו לא לצאת לרחוב. אני יושב על יד החלון ואני מסתכל, רוצה לראות מה קורה בחוץ. עובר אחד מוכר ענבים. ענבים. קניתי ענבים ממנו ונכנסתי. האישה של הדוד אמרה לי, תן לי את הענבים, זה טוב לבישול. אז אמרתי, קחי את הענבים לבישול. Tomorrow, I go to the window, I sit again, and I waiting to the מוכר הענבים. אני יושב ומחכה שהוא יעבור מוכר ענבים, ואני שומע ירייה מרובה. בום! ואז אני רואה my uncle, somebody is called him, and killed him, in outside, 2 meters from the window. 2 meters. And somebody, he is exit, take the man dead inside the house, and then we are going back to the Baghdad. After 5-6 years, my father, he is הקים מפעל טכניקה לבריקס. Bricks in Diwania, and we are come back to live in Diwania, and then we are exit to the Israel. Oh, okay.